we shoot? What if we don't get one? Let you know when you're on target, I'm gonna tap your shoulder when you shoot, okay? בארצות הברית אורין ג'ולי היא כבר מזמן לא רק דוגמנית נשק, אלא משפיענית של תעשיית הנשק. היא הוזמנה כאורחת של כבוד לתערוכת הנשק הכי גדולה בעולם, שנערכה בלס וגאס. חצי מיליון העוקבים של ג'ולי, רבים מהם אמריקאים, הפכו אותה לסלבריטי גדולה מעבר לים, אפילו יותר מאשר בישראל. לא מעט עוצרים אותה בתערוכה, מבקשים סלפי. כאן היא מצלמת סרטון עבור ה-NRA, לובי הנשק שנחשב למשפיע במיוחד בפוליטיקה האמריקאית. Hi everybody, my name is Orin Julie. I'm here with the NRA in Chatham. ואז אני רואה מוריד את הרבי. She never misses. Very rarely. At least not on the feeder for my guys. היום אנחנו ביום ריינג' שזה יום מטבחים. הקהל אוהב את זה מאוד. אני מקבלת הרבה הודעות והרבה אהבה. אני כן מקבלת הודעות, נקרא לזה מהצד השני של כללות ואיחולים מקסימים על זה שאני מפרסמת כלי נשק. אם הם רוצים לבוא ולקלל אותי ולכתוב לי הלוואי ותמותי ממה שאת מפרסמת, לא יודעת איך זה בדיוק ליברלי, אבל אני מקבלת גם את זה באהבה. הנה כאן מקרה אחר, ג'ולי, יצואנית נשק מוסמכת מטעם משרד הביטחון, חותמת על עסקה לייצוא מוצרי לחימה עם חברה מטורקיה, שהיחסים בינה לבין ישראל ידעו ימים יפים יותר. מבצעת ישראל יונתימי, פוצ'ינה יחדרנין יננדה, גזדקי אינסנלק נשאבלוקה. מה הם רוצים שתבינה? שאני אמור לייצר איתם תוכן ולעשות איתם שיווק דיגיטלי. להפך, הם שמחים של ישראל. זה מראה שאנחנו בסדר. באמריקה ג'ולי יורה כמעט בכל נשק אפשרי. שם הרי האפשרות לראות ולהחזיק בנשק קלה הרבה יותר מאשר בישראל. בווגאס ניתן לרכוש נשק בחנות כמעט בלי שום סיבוכים בירוקרטיים. ג'ולי אפילו הוזמנה לראות אצל מאמן הירי של קיאנו ריבס ואלי ברי, שימן את השניים לסרט ג'ון וויק. Oh my gosh! Oh my, the secret is programmed. She has a big career. I mean, she's the full package, great shooter, totally beautiful, understands social media, how to network with people, how to build relationships, so she'll go far. You're welcome. You did great today. Mass shootings. They have become as regular in America as Star Wars movies. A deadly mass shooting at a Walmart in El Paso, Texas. At least 20 dead. Right here in Las Vegas last night. At least 59 now dead. באמריקה ישנו דיון גדול מאוד סביב תעשיית הנשק והקלות שבה כמעט כל אחד יכול להשיג רובה. You can't buy a Kinder Surprise chocolate egg because they're deemed to be unsafe to Americans. But you can buy an AR-15 rifle which is capable of firing up to 60 bullets a minute. רק ב-2019 התרחשו 417 אירועי ירי בארצות הברית, מתוכם 31 אירועי ירי המוני. למעלה מ-15,000 איש נהרגו באירועים האלה, מתוכם כ-3,000 ילדים. הליברלים טוענים כי הקלות שבהשגת הנשק היא גורם מכריע באירועי הירי, וצמצום החופש להחזיק נשק ימנע את הטרגדיות העתידיות. השמרנים ואנשי תעשיית הנשק חושבים בדיוק ההפך. We know that the only way to stop a bad guy with a gun is a good guy with a gun. בילתה
הייתה בארצות הברית עם לא מעט כוכבי רשת ענקיים שמקושרים לתעשיית הנשק. ביניהם אפשר למצוא גם את קינג ב, שיש לו 19 מיליון עוקבים באינסטגרם, ידוע כחובב נשק הדוק. הדיון על הלגיטימיות של הנשק הגיע גם לפה. Even if I use like a gun in like a little video, you always get comments like guns are bad and guns are this. I think a lot of it is like the mental health. It's like in America, a lot of the issues would be through the mental health. That's why there's a lot of, you know, mass shootings and things like that. So maybe if they do like a mental health check and then those people are issued the guns, maybe that will help. I wish. You were surprised when I told you that in Israel we don't get a license to carry guns like yeah. You don't get any license? No. בתערוכה האמריקאים נותנים לג'ולי לא מעט כבוד, אבל דווקא בביתן הישראלי, ג'ולי לא ממש מקבלת את היחס שהיא זוכה לו מהאמריקאים. זה מה שקרה כשהיא הציעה שיתוף פעולה פרסומי, נציג של חברה ישראלית גדולה. אנשים פונים אליי, אני אגיד לה, כיף לראות את השינויים שעשינו, זה לא ממש מסתובבת, תראה, אני לא מסתובבת יותר עם הסוף בשעת קורניות, אני יודעת בקבוצה. זה היה, אני מצביעת. למה אני אומרת את זה? אתה יודע בדיוק כמה אני אומרת את זה, אני מאוד מאמינה במוצרים שלכם. אתה מבין כמה התעשייה הזאת כאילו מעללת נשים ואומרת כמה קידום יש, אבל בתכלס כלום לא חורף, אז אולי נשים גברים בחוד, תקבל מלא עסקאות. גם בארץ, בתערוכת הנשק המקומית שנערכה לפני כשמונה חודשים, זה נגמר בשוביניזם ולא מהדמעות. תראה, אני יכולה לעזור לך? תראה, במקום למשוך את זה, תדחוף את זה. אני יודע, אני גם עושה. לא, חס וחלילה, זה לא בשביל לרדת עליך. אתה פשוט, זה יהיה לך יותר קל. זה קשה. זה הדברים שאומר לנו האיש שהתעלם מג'ולי, כשהוא חושב שהמצלמה הפסיקה לעבוד. אתה יודע מי זאת? אתה רוצה קפה? מנית הנשק מספר אחת בישראל וגם בעולם. כן, בסדר. היא ניצחה בעיריות לפני יומיים את אלוף העולם בכלייה. יפה. בטח הוא יהיה מרוכז. אם אני הייתי גבר, הוא לא היה אומר את זה. הוא לא היה אומר בטח הוא לא היה מרוכז, הוא היה אומר, או, באמת, הוא ניצח את אלוף העולם? כל הכבוד לו. אבל אני אישה. וואי, זה מעצבן אותי עליו. וואי, זה ממש מעצבן אותי, אני לא יכולה. כאילו מה, אני אמורה לא להראות רגשות ולהגיד, לא אכפת לי שאומר את זה? זה ממש מעצבן אותי. זה דמעות של כאילו, אוקיי, אתה לא, עוד 10 שנים מישהו אחר כן. במטווח האפשרות לראות בחופשיות הובילה גם אותנו לנסות לראות בנשק אוטומטי בלי הרבה ניסיון קודם, אבל עם מדריכת ירי מוסמכת לצידנו שמסייעת צעד אחרי צעד. תעמוד ישר מול המטרות. Continue to follow breaking news of a shooting at fashion show mall. People inside described a bloody, hectic scene when the gunfire began. Many described a chaotic scene in the moments after as many tried to find shelter. למרבה האירוניה, באמצע חגיגות הנשק בווגאס, כ-250 מטרים מתערוכת הנשק, קרה שוב אירוע ירי,
הפעם במרכז קניון האופנה בסדרה המרכזית של וגאס. We got to the back of the store and I told her we need to lay down flat if anything happens. The shooting was right here and everybody started running. Yeah. Wow, were you scared? It was very scary, yeah. אז הלילה היה אירוע ירי ממש כאן מאחוריי בקניון האופנה מעבר לכביש, מישהו הוציא אקדח, שלושה אנשים נפצעו. את ארוחת הנשק בלס וגאס, לא ממש מדברים על זה, גם התקשורת המקומי מנסה להצניע את הנושא. בכל זאת ניסינו לשאול כמה אנשים מהם חושבים. Do you have like a message as a representative of the NRA to what happened yesterday? You know, we heard there was a shooting. So what's that? Cool, thank you so much. היה פה ממש כמה מאות מטרים מכאן, אירוע ירי רק כמו בלילה. לא, לא מזכיר, זה הבעיה היא שלא תפסו את היורה. ולא היה שם אדם נכון, עם נשק בזמן. אז כיאה לנציגה אמריקאית של תעשיית הנשק, ג'ולי ידע לספק תשובה פוליטית גם לאירוע הירי. כנראה שזהו צעד נוסף בדרך לעוד נקודת מפנה בקריירה. הפעם, מחוץ לגבולות ישראל. אני חושבת שהאמריקאים פשוט מאוד מאוד מעריכים את העבודה ואת ההבטה שלי לאמריקה ולכל הצד הימני שלנו. רוצים לעזרה? אני אשמח שיעזרו, אני לא אתנגד בכלל. אוקיי.